Fantasti! אתם בבית של פנטסטיקו, ודבר לא ישתבש. אני אדריך אתכם שלב אחר שלב. טוב להכין מנה של טאפס, זה כליל. בערך צריך לפעול ברגש, ברגש! ואבא, לחם שנפרס יפה נשים בקערה, ואם המרכיבים טריים אז זה טעים נורא! ואם המרכיבים טריים אז זה טעים נורא! ולא לשכוח, שמן זית! אונו דרסטרס, סימא גוסטה פרוטה, ירק או פרי, סוכריה טבעית. זה נפלא! אתם רוצים שלב נוסף? סימא, זה נפלא! בואו נמשיך, ברגש! ועכשיו חשוב מאוד, מרכיב מזון עשיר. מריצה של ירקות נכניס לתוך הסיר. מריצה של ירקות נכניס לתוך הסיר. ושמן זית הכי טהור. אונו דוס טרס, סימי גוסטה פרוטה, ירק או פרי, סוכריה טבעית. והבישול דורש אהבה ורגש. מכניסים רגש הוא לנשמה, נשמה למזון ומזון לבטן ואחר כך על מה? זה קורה, לפעמים פשוט אני נסחף קצת. אז איפה הייתי? שלב שלישי, בואו, ברגש! ואהבה! למה נא נוסיף עוד רגש? נערבב מיד? קמצוץ חלום יתאים לפופ כמו כפפה ליד! אתם מבינים? עכשיו לא תאמינו, הכל כמעט מוכן! ניקח את מה שעשינו ונוסיף את הגול! לא, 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 סליחה, זאת האהבה השנייה שלי, כדורגל! מה שכוונתי זה שניקח את מה שעשינו וניצוק שמן זית על הכל! אונו דוס טרס, סימא גוסטה פרוטה, ירק או פרי, סוכריה טבעית! עולה!